אז היום כאמור תיפתח עונת כדורסל חדשה, כשאחת הקבוצות המרגשות צפויה להיות הפועל תל אביב, שעשתה את כל הדרך מליגה ב' בחזרה לליגת העל. מי שמנסה ללכת בדרכה היא דווקא יריבה מרה של המועדון האדום, בית"ר ירושלים, שהוקמה גם היא מחדש בליגה ב'. אסי ממן ליווה את שובה של המנורה למגרשי הכדורסל. אחרי שנים רבות לשלוש ארבע הקבוצות הגדולות של ענף הכדורגל תהיה השנה נציגות גם בליגת העל בכדורסל. הנהדרת היחידה מהמשוואה היא בית"ר ירושלים, קבוצה שלא ממש מזוהה עם הכדור הכתום. לפי דעתי זה היסטוריה היום, שחזרה על עצמה מהקבוצה איזה שנה? 76? ולצערי אני הייתי כנראה גם האחרון שניהל את הקבוצה הזאת. בעוד מספר שנים כל זה עשוי להשתנות. בשבוע שעבר חזרה קבוצת הכדורסל של בית"ר ירושלים לפרקט לראשונה מזה 36 שנים. בשיאה שיחקה בית"ר 5 עונות בליגה הבכירה ואף העפילה לגמר הגביע, בו הפסידה למכבי תל אביב, וכעת היא מתחילה את כל הדרך למעלה מליגה ב'. תראה, מבחינה כלכלית, בית"ר ירושלים ערוכה גם להיות היום בליגת העל. המטרה שלנו קודם כל להגיע לליגה ארצית כמה שיותר מהר, ואז לראות מה אנחנו עושים אחר כך. אלא שההתחלה הייתה לא קלה. עוד לפני משחק הפתיחה מול עוצמה מודיעין בבית"ר היו צריכים להשיג ניצחון ראשון לעונה, דווקא מול איגוד הכדורסל. איגוד הכדורסל שהחליט פתאום כמה ימים לפני המשחק לפסול לנו את המגרש, ואז למעשה היינו צריכים לשחק היום במלחה, ולמעשה בדקה ה-90 העברנו בחזרת המשחק לכאן, אחרי שקיבלנו את האישורים מאיגוד הכדורסל. היה קצת פוליטיקה, קצת בעיות אישיות, גם עם קופל, גם עם הקבוצה עצמה. הם עשו להם בעיות כבר מההתחלה שהקבוצה הזו לא תקום. בסופו של דבר, הצהובים שחורים של גבי גפן עלו לפרקט בתמיכה של כ-50 אוהדים רועשים, ויסו בכלילות 173 את האורחים ממודיעין. אותנו אף אחד לא יכול לנצח. אנחנו למעשה במשחק הזה ברבע הזה מנצחים את עצמנו. תעצור צדר התקפה. תעצור צדר התקפה, גם אסי. ויאללה, חבר'ה, שוברים אותם, נגמר הסיפור. סגל נכון לעכשיו כולל שמות אלמוניים למדי, כשהשם המוכר ביותר הוא יוני שחר, בעל עבר בהפועל ירושלים ובן של כדורסלן מהגלגול הקודם של בית"ר. הוא פתח את הקריירת כדורסל שלו בבית"ר ירושלים. אני אסיים אותה, ואיזשהו סיפור מעניין. וחזרתי לשחק בשביל שיהיה בית"ר ירושלים כדורסל. אני חושב שבאמת צריך לירושלים עוד קבוצה דומיננטית ככה, חוץ מהפועל. פוטנציאל הקהל של הקבוצה החדשה הוא עצום כמובן, וסביר להניח שבהמשך העונה ימלאו את המתנ"ס בפיליפ ליאון אוהדים רבים יותר. אני מאמין שבמשחקים הבאים העולם יהיה אפילו יותר מפוצץ, ואנחנו מאוד שמחים שהאוהדים של הכדורגל מלווים אותנו בכל המשחקים. הוא יעלה אותנו ליגה, הבן אדם הזה יעלה אותנו ליגה. בית"ר אומנם רק עושה את צעדי הראשונים כעת בליגה ב' הרחק מאור הזרקורים, אבל חשוב לזכור כי גם קבוצות כמו מכבי חיפה או הפועל תל אביב שיחקו עוד לא מזמן בליגות הנמוכות. ובתור משחק ראשון במגרש הביתי, אני מרגיש שפה אנחנו עושים היסטוריה. פשוט, אוקיי, זה לא מה שהיה במצלבה, אבל בוא נגיד, זו התחלה מצוינת. המטרה שלנו קודם כל להתקדם שלב אחרי שלב. יש לנו בדרך כמה עוד מאמורות, כמו שנקרא, ואני מאמין שבסוף הדרך נעלה ליגה. וכך, באולם קטן וללא יציע מוסדר, קמה לה מחדש אחת היוזמות המעניינות ביותר בכדורסל הישראלי השנה. בעוד חובבי הספורט בעיר משווים שנים לדרבי בענף הכדורגל, אולי בעוד כמה שנים, דווקא הכדורסל יהיה זה שיביא את הבשורה. מאיגוד הכדורסל נמסר בתגובה, אולמה של בית"ר ירושלים נפסל מפאת מידות לא תקינות ואושר בהחלטה חריגה ל-30 יום עד לחתימה של פיצוי ביטוחי. כל טענה כאילו הדבר נעשה כדי לפגוע בבית"ר משוללת מיסודה. ועדכון קטן